עכשיו ועוד הם ממשיכים ועושים לי דברים גסים ופוגעניים במיוחד בתוך המוח, אז כבר בהזדמנות הזאת השעה 6:35, אז כבר בהזדמנות הזאת גם אני רוצה להגיד, לא נעים לי כל כך על כל מיני מילים, מילות גנאי למיניהם שיצאו לי לומר פה ושם בסרטונים, אבל צריך לדעת שהכל זה תוך כדי זה שהם עושים לי כזה זמזום בתוך המוח שאני בקושי יכול לחשוב, שזה כנראה זה גם חשמלי או לא יודע מה, כזה חזק, משהו אלקטרוני. אז כתוצר מכך משתרבבים כל מיני מילים, אז את רוב הסרטונים שיש בהם כאלה דברים מחקתי, אבל עדיין יש בהם גם תיאור של כאילו מה שהם עושים לי, אז לא רציתי למחוק את הכל. אז הם בעצם גם לא מאפשרים לי לנוח, לא רק שהם לא מאפשרים לי לישון, אני במצב של עייפות, במשך כל הלילה הם אפילו את זה בכפייה בתוך המוח שלי, וגם התעוררתי בבוקר כתוצאה מזמזום עוצמתי שהם למעשה העירו אותי ולא התעוררתי באופן טבעי, וכל היום אני עייף, אני רוצה לישון, וכל פעם שאני שוכב הם עושים לי זמזום עוצמתי ואת כל הדברים שתיארתי בסרטונים הקודמים. עכשיו איך שאני מדבר, קושי והליכה וצליעה בברך ימין, שזה אני כמעט משוכנע לחלוטין, אפשר לומר שזה אחד השבבים הכושלים שלהם, הרבה פעמים זה הרגיש כמו אותות חשמליים כאלה, תקירות. ועכשיו גם אני שוכב על המיטה, וככל שאני שוכב כזה עוצמתי, כמו איזה זרם חשמלי שהולכים ומגבירים אותו ככל שאני שוכב ושוכב. עכשיו כל אחד, כל מרדת יודע שדברים כאלה זה לא חוקי, לא חוקי לעשות, כאילו הם עשו לי ניתוח מוח על מנת לענות אותי, אסור להם לעשות כזה דבר. אז זה מה שהם עושים כל הזמן, הם לא מאפשרים לי לישון, אני רוצה לישון, אז במצב של עייפות אז מעצים אותי להיות ער ועושים עליי ניסויים במקביל שכוללים דקירות כואבות בעברי הגוף למיניהם שכבר פירטתי בסרטונים קודמים, אין צורך לפרט שוב, ואפילו שזה חשוב על מנת שדבר לא יוצא מקשרו, אבל אני לא רוצה גם שהסרטון יתארך יותר מדי. אז זה מה שהם עושים, גם למנע ממני שינה אסור להם, זה גם עבירה לחוק, הם עוברים על הרבה, מבצעים הרבה עבירות, זה גם עבירות על חוק יסוד, חוק יסוד.